זהו. אז התחלנו את ההקלטה, ואנחנו מתחילים, ממשיכים היום את המיזם שלנו של של החוסן הטבעי. אני אסגור את הדלת. שלא ישמעו את האוטובוסים עוברים. אנחנו ממשיכים היום את המיזם שלנו של החוסן הטבעי, ואנחנו זוכרים שכל פעם שאנחנו מנסים לנקות, מנקים, משחררים, פחדים וכאבים, אז ממילא הגוף שלנו מתחזק, וכמה שפחות פחד, פחות לחץ בגוף, והכל זורם יותר טוב. אז נתחיל עם הרשימות. אנחנו נתחיל היום בכאבים ופחדים, ואחר כך נמשיך עם הנושא של קשיים ביחסים בין אישיים. אני מזמינה אתכם לשתף ולכתוב, לא לשתף בכל, לכתוב לכם את הכאבים שאתם מתמודדים איתם, יכול להיות כאבים פיזיים, יכולים להיות כאבים רגשיים, לכתוב אותם, לכתוב את כמה מתח זה לוקח מכם. אנחנו נשתף רק רגע את את החוברת שלנו, ותפרקו, תבחרו מתוך הנושאים של הכאבים, כאב אחד, מה שהכי אינטואיטיבית, מה שהכי קשור אליכם, מה שהכי מציק לכם, ונפרק אותו למחשבות, רגשות ותחושות גופניות. אחר כך נעשה את האיזון של כולם. קודם נכתוב את זה. אז אתם מוזמנים לכתוב. מחשבות, רגשות. רגשות בקשר לאותו כאב. אם אתם יכולים לכתוב, אם יש לכם פחד מזה, לחץ, צער, חרטה, כי יד הדמיון הטובה עליכם. ולכתוב ליד כל דבר את הרמה, כמה במספרים, מ-1 עד 10, כמה, איזה ציון אתם נותנים לכאב הזה או לרגש הזה. אני חושבת שכדאי שנעשה, אני אחזור אליכם ואני, כדאי שנעשה קודם איזון, ואחר כך נמשיך עם התחושות. בסדר? אז בואו נראה. תודה למי שעם מצלמה פתוחה. יד על הטבור, ויד שנייה ככה. על השפתיים, אפשר להפוך ידיים עכשיו. יופי, לפתוח את הכפלים של האוזניים ולעשות מסאז'. יופי. אני אבדוק רק את האיזון שלנו. מעולה. יופי. אז אנחנו ממשיכים עם הנושא שדיברנו עליו, שכל אחד, כל אחת ואחת כתבה בנושא הכאב, ואני רוצה שתנסו להתחבר לגוף
ולראות מה קורה לכם. בואו נתחיל מהראש. כל אחת שמציק לה משהו, לוחץ לה משהו מפריע, אז לכתוב עם המספר, זה מאוד חשוב המספר. אז הראש, הגולגולת, אם יש לחץ בפנים, שלום שרי, תודה. עיניים, ארובות העיניים, אוזניים, פה, שיניים, לועה, גרון, אם אתם בולעים, משהו מפריע בגרון, תיקחו נשימה, תראו אם היא יורדת עד למטה, אם זה יורד לכם, אם נכנס לכם טוב, בחזה, אם הכל רגוע, מה עם הדופק, ידיים, כתפיים, שכמות. בטן, אגן, רגליים, כפות רגליים, יופי. מישהי צריכה עוד קצת זמן בשביל זה? טוב, אז אנחנו ממשיכים. אני משתפת שוב מסך, לפני כן תנסו לכתוב בצ'אט אם אתם רוצים להתכוון לרפואת מי. אנחנו מתכוונים בכללי לרפואת כל הקרובים לנו, ומי שאנחנו חושבים עליהם לרפואת כל הבריאה. בסופו של דבר, ואני אשתף את המסך. יופי, אני חושבת שעשינו מספיק הכנות ואפשר להתחיל לחשוב. תהיו מרוכזים בנושא הספציפי שדיברתם עליו, שחשבתם עליו, ואנחנו הולכים לשחרר עכשיו את ההיבט המשמעותי והספציפי ביותר של הכאב הזה, של שההיבט הזה לא ידוע לנו, אבל זה היבט שהוא משותף לכולנו. ואנחנו מאתרים את האיבר, עד 6, לא, עד 9, 10, 11, 12, עד 2, 3, 4, נוגדנים. אנחנו כבר מכירים את הנוגדנים, שמטרתם לזהות אנטיגן ספציפי ולסמן ולנטרל אותו, ולאפשר למערכת החיסון לזהות אותו כגוף זר, כדי שהיא תתקיף ותחסל אותו. בואו נראה איזה רגש יש לנו על הנוגדנים. דף אחד, דף שתיים, לא, דף שלוש. עד שלוש, כן. עד טור אחד, כן. עד 16 לא, עד 24 לא, עד 29 לא, עד 31 לא, 32 נסוג. האם הוא נסוג או לא נסוג? לא נסוג. כמו שכתוב כאן, נסוג. אנחנו מדברים על זה שהוא נסוג. אז אנחנו נתופף, אני חוזרת אליכם, אנחנו נתופף, הנוגדנים אנחנו מתופפים על עצם החזה, אתם זוכרים, על עצם החזה. נסוג בנוגדנים, אני בגופי בחוסן טבעי, ואני אוהבת ומקבלת את כל מי שאני באופן שלם, מלא ועמוק. יופי, נחזור בחזרה. האם יש לנו עוד רגש פה? לא. האם יש לנו עוד איבר? בהיבט הספציפי והמיוחד שקשור לכולנו. עד שש, לא.
עד 9 לא, 10, 11 לא, 12 שוב, עד 2 כן, 1 לא, 2. תאי T מסייעים. תאי T מסייעים תומכים בתפקוד מערכת החיסון בעזרת הפרשת חלבונים, ציטוקינים, שמעוררים את מערכת החיסון להגיב על האיום. הם מזהים את הפולש באמצעות קולטנים שלו, ואז משתנים כדי להתאים את עצמם לאופי הזיהום. תנסו לראות אם אתם יכולים להתחבר גם בנושא שחשבתם עליו, שכתבתם אותו, בכאבים. נראה איזה רגש יש בתאי T מסייעים. תאי T מסייעים היינו, נכון? כן. בדף 1, דף 2 או דף 3. עד טור 3, כן? עד טור 1. עד 16, כן? עד 8, עד 4, לא. עד 6, 7, 8, מתרשל. כמו שזה כתוב, כן, מתרשל. מי מתרשל? תאי ה-T? לא. אנחנו? לא. המצב? איך זה קשור? מישהו יכול לעזור לנו? איך המצב מתרשל על תאי T מסייעים? מה מתרשל? בואו נתופף, בואו נתופף את זה. מתחת לכתפיים, מתרשל, בתאי T מסייעים, במערכת החיסון הנרכשת, אני וגופי בחוסן טבעי, ואני אוהבת ומקבלת את כל מי שאני באופן שלם, מלא ועמוק. טוב. האם יש לנו עוד רגש פה? לא. האם יש לנו דבר? כן. עד 6, עד 9, לא, 10, 11, היום אנחנו מטפלים במערכת החיסון הנרכשת. עד 2, לא, 3, תאי B. תאי B. רגשות, דף 1, דף 2, דף 3. עד טור ג', כן, טור א', עד 16, כן, עד 8, כן, עד 4, לא, עד 6, לא, 7, לא, 8. מתרשל, כמו שזה כתוב, כן. גם אם תאי B מתרשלים, מי מתרשל? המצב מתרשל? המצב. המצב מתרשל, אז אנחנו נתופף על, שוב, על מתחת לכתפיים, על תאי B. האם זה מתרשל, מתרשל או רשלן? לא, מתרשל. אני מנסה לחשוב איך זה קשור למצב. אם למישהי תהיה רעיון, אני אשמח מאוד לשמוע. טוב, אז אנחנו נתופף בינתיים. מתחת לכתפיים, מתרשל, בתאי B, אני וגופי בחוסן טבעי, ואני אוהבת ומקבלת את כל מי שאני באופן שלם, מלא ועמוק. יופי. האם יש לנו עוד רגש? לא. האם יש לנו עוד איבר? גם לא. נו, אז מה אתם אומרים? ניסיתם, הצלחתם לחשוב איך המצב מתרשל? לא. טוב, בכל אופן, מישהי רוצה לשתף משהו עם, עם העניין של, של מה שעבר עליה? אם היא הרגישה איזשהו שינוי, שלום זיווה, אם היא הרגישה איזשהו שינוי, ירידה במתח, בכאבים.
לא עכשיו. התחיל לי בדיוק כאב בתחילת הגבה השמאלית. כן. שזה לא היה, ואני לא סופלת. התחיל, תרשמי את זה, תוסיפי את זה לרשימה, ונראה מה יקרה בהמשך. יכול להיות שזה עורר אצלך איזשהו עניין שיפעיל את הכאב הזה. טוב, אז אנחנו ממשיכים. אנחנו נעבור עכשיו לפחדים. אז אנחנו רושמים פחדים שעולים לכם אינטואיטיבית, ונבחר מתוך הפחדים האלה בסופו של דבר פחד אחד. בסדר? טוב, אז אני משתפת אתכם. אני חייבת להגיד לכם שאני קצת מתרגשת, כי רכשתי זום, והיום סוף כל סוף אני משתמשת בזום שלי ולא בזום של איריס, וזה לא איריס שהעבירה לי את הפיקוד, אלא אני עושה את כל הדברים לבד, ואני גם לומדת להשתיק אתכם כשצריך, ולהקליט וכל הדברים האלה. אז מי לימד אותך? עשיתי איזה קורס אצל מישהי שיודעת, לא קורס ממש, אבל פניתי למישהי והיא לימדה אותי והיא הסבירה לי, ואני מקווה שהכל יעבור בשלום. כל הכבוד. אני גודלת עכשיו. בסדר, אז אנחנו ממשיכים עם הפחדים שלנו. אנחנו עוברים לפחדים. בואו נעשה איזון קצר בין התרשימים. יפה, איזון, לשתות. חשבתם על הפחד, רשמתם אותו, רשמתם כמה משמעותי בשבילכם, 1-10. אני יכולה להגיד לכם, לשתף אתכם, שהיום הפחד שלי הוא לגדול. אני הרגשתי את זה ממש חזק, שהייתי צריכה להתנהל לבד עם הזום, ולעשות את כל מה שצריך, להשתיק ולחזק, עם הגלריה ועם כל מה שאיריס הדריכה אותי, והיו לי ממש דפיקות לב, אני ממש הרגשתי שאני מפחדת. אז היום זה הנושא שלי. בכל אופן, אז עכשיו אנחנו משחררים את ההיבט המשמעותי והספציפי ביותר של הפחד שלא ידוע לנו. הפחד ידוע לנו, אבל ההיבט עצמו שהוא לא ידוע לנו, וכל אחד תחשוב על ההיבט שאיך שזה קשור אליה. בסדר? אנחנו מאתרים את האיבר, ואנחנו שואלים, האם זה עד 6? לא. עד 9? לא. 10? כן. מערכת החיסון המולדת. עד 4? לא. עד 7? לא. 8. הורגים טבעיים. בואו נראה רק רגע אחד מה זה ההורגים הטבעיים. נחזור, לא ש... זה לא חדש לנו, אבל נחזור על זה. הם מסוגלים להגיד בצורה מהירה ויעילה למגוון גדול של איומים. הם מפרישים חומרים שמחוררים את קרום התא של התאים, המסוכנים, ובכך מונעים הפצת הנגיפים והתרבות של תאים סרטניים. תאי ההרג הטבעיים משתלבים עם הנוגדנים, שדיברנו עליהם קודם, שנוצרים במערכת החיסון הנרכשת, המערכת לומדת לייצר נוגדנים ספציפיים נגד פולשים ספציפיים. בסדר. מה שהבנו, הבנו. בואו נראה איזה רגש יושב לנו על ההורגים הטבעיים, שאני חושבת שהם, כן, גם מתחת לכתפיים. בדף 1, לא, דף 2, לא, דף 3. עד טור ג', כן, טור א', כן, עד 16, לא, עד 24, לא, עד 29, לא, עד 31, לא, 32, נסוג. האם זה כמו שרשום? כן, שוב, נסוג.
מי נסוג? אנחנו? לא. הפחד? לא. המצב? לא. מי שמולנו? כן. מי שמולנו? בסדר, אז בואו נתופף. מתחת לכתפיים, נסוג, בהורגים טבעיים, במערכת החיסון המולדת, אני בגופי בחוסן טבעי, ואני אוהבת ומקבלת את כל מי שאני באופן שלם, מלא ועמוק. יופי, רק נשניה על זה. חשבתי משהו על המתרשל, שהכאב לא מספיק אוהב לנו. שהכאב מה? לא מספיק מכאיב לנו. הוא מתרשל בתפקידו, יש לו תפקיד. אבל זה היה המצב, זה לא היה הכאב, זה היה המצב. המצב, כן, נכון, המצב, לא משנה. המצב לא מספיק מעורר אותנו, לא מספיק מעורר אותנו לפעולה. לא מספיק מעורר, כן, הוא מתרשל בתפקידו. מעורר אותנו לפעולה. טוב, יכול להיות. טוב, אז אנחנו נחזור ונשאל אם יש לנו עוד רגש ב... בהורגים הטבעיים, לא, אבל יש לנו בטח עוד איבר. עד שש, לא, עד תשע, לא, עשר, כן. מערכת החיסון המולדת. עד ארבע, לא, עד שש, לא, שבע. המקרופאז'ים, הם אוכלים את... את החלקיקים הזרים, את הווירוסים, החיידקים והטפילים שנמצאים במחזור הדם. הם נמצאים בכל הגוף שלנו, ומשוטטים באופן קבוע, הם פותחים האח הגדול. פותחים עיניים ובודקים מה קורה כדי לאתר וללכוד ולבלוע את מה שלא צריך שם. הם גם מעורבים בריפוי פצעים. תראו גם זה, איך שזה משפיע, איך שזה מדבר אליכם. המקרופאז'ים, איזה רגש יושב עליהם? דף אחד, לא, שתיים, לא, שלוש. עד ג', טור אחד, וואו, היום אנחנו עם טור אחד. עד 16, כן, עד 8, לא, עד 12, לא, עד 15, לא, עד 16, נוזף. נוזף, איך זה קשור? לפחד שלנו, האם הנוזף, האם זה כמו שזה כתוב? כן. האם זה שייך לנו? לא. לפחד? כן. הפחד, יכול להיות שזה מה שרחל אמרה, הפחד נוזף. הוא אומר לנו, יאללה, תתחילו לפעול, לעשות משהו. סליחה, לא הבנתי למי זה קשור? זה קשור לפחד. הפחד נוזף. לא, אבל למי? כאילו, לא לנו, לא למצב, למישהו אחר, למי? לפחד, לפחד. אנחנו עובדים עכשיו על הפחד. אני יודעת, אבל כשאת בודקת אם אתה נוזף. הנוזף הזה שייך לפחד. האם זה קשור בנו, או למישהו אחר, או למצב? תקשיבי, תסתכלי על הטנסור. זה לא אני אבדוק אם אנחנו מאוזנים, אנחנו מאוזנים. הטנסור יגיד לנו, כאילו, זה לא הטנסור אומר לנו, כן, האינטליגנציה האלוקית אומרת לנו. האם הנוזף שייך לנו? לא. האם הוא שייך למקרופאז'ים? לא. האם הוא שייך לפחד שאנחנו מדברים עליו? כן. הבנת? הפחד זה אפילו, זה לא, האם זה מישהו שעומד מולנו? לא. הפחד כאילו נוזף בנו, אולי הוא בא לעורר אותנו, כמו שרחל הציעה מקודם. אז עכשיו אנחנו נתופף מתחת לכתפיים, ונאמר, נוזף במקרופאז'ים, במערכת החיסון המולדת, אני וגופי בחוסן טבעי, ואני אוהבת ומקבלת את כל מי שאני, באופן שלם, מלא ועמוק. האם יש לנו עוד רגש? לא. האם יש לנו עוד איבר? גם לא.
אני חוזרת אליכם, אין לנו עוד איבר, זאת אומרת שגם סיימנו עכשיו את ההיבט הכי משמעותי של נושא הפחד. אני אשמח מאוד אם תשתפו אותנו, אם תשתפו את כולם, כי אנחנו יודעים שזה עוזר לנו בתהליך הריפוי שלנו. נשמח מאוד לשמוע אתכם. שלום טלי, את רוצה להגיד משהו? לא. טוב. אז האם... עלה לי בראש, כן. עלה לי בראש שהפחד נוזף בנו, בגלל שהכאב הרי מתרשל, הוא לא חוזק, אז כאילו מה, זה מה הפחד שלכם. סתם עשיתי איזשהו הקשר, לא יודעת. בסדר, יכול להיות. מי שזה מדבר לא אליו... לא יודעת, סתם. יכול ל... הנה, סטארי מודיעה שמרגישה הטבה ורווחה של כל הגוף. יפה. ברוך השם. חכי, עכשיו אנחנו נדבר על קשיים בין, ביחסים בין אישיים, זה שוב פעם יחזור הלחץ, אה? יכול להיות שהפחד משתק והוא נוזף בנו שנפעל. כן, זה מה שחשבנו מהרעיון של רחל. כן. טוב, אתם יכולים להתבונן בדף שכתבתם על הנושא, על, ה, על ה, כאבים בגוף, על התחושות בגוף, ולראות אם חל איזה שינוי. ואם לא, אז אנחנו נעבור עכשיו לנושא הבא. אני רק אדליק את האור, כי מתחיל להחשיך קצת. שנייה אחת. שיהיה לנו יותר בסדר. טוב, אז אנחנו עוברים עכשיו לנושא הפחדים. אז עכשיו אנחנו, יש לנו רשימה, לא פחדים, סליחה. קשיים ביחסים בין אישים. אם יש לכם את הדף משבוע שעבר, אז זה מצוין, אם אתם רוצים להמשיך במה שקרה, עם היבט נוסף, עם קושי נוסף, אולי חל איזה שינוי שם ביחסים הבין אישיים שחשבתם עליהם, שעבדנו עליהם בפעם שעברה, ואם לא, אתם יכולים לכתוב לכם על קשיים חדשים. כשאנחנו מדברים על קשיים ביחסים בין אישיים, אנחנו כמובן לא מדברים על הצד השני, כי אנחנו לא יכולים לשנות אותו, אנחנו לא עובדים בשבילו, אנחנו לא מטפלים בו עכשיו. אנחנו מטפלים בעצמנו, ומן הסתם, הקשיים שיש לנו עם אותו בן אדם קשורים לנו. זאת אומרת, ננסה לחשוב מה בנו מפריע גורם לקשיים האלה עם אותו בן אדם, מה בנו אנחנו רוצים לשנות, בשביל שהיחסים יהיו יותר קלים. ואם אנחנו לא מצליחים, אז רק לכתוב את הקושי עצמו בתור נושא. אין לי קשר איתו, אני לא מצליחה לדבר, אולי הוא מציק לי. אולי זה הבוס, אולי זה השכנה, אולי זה החברים, אולי זה הבעל, אולי זה הילדים. לפתוח את עצמנו לאפשרויות האלה. בסדר? אני אחכה דקה שתיים כדי שתוכלו להתרכז בנושא. טוב. יופי, אז אני ממשיכה ברשותכם, אני אשתף אתכם בחוברת שלנו שאנחנו של הטיפול, ואנחנו באמת, בואו ננסה שוב פעם להתמקד, לבדוק שאנחנו מאוזנים, ואנחנו רוצים לטפל עכשיו בהיבט המשמעותי והמשמעותי ביותר של הנושא הזה שכל אחד בחרה לעצמה, שמשותף לכולנו. ואנחנו נתחיל לבדוק, נראה איפה כל הגוף, פלג אמצעי, לא, עליון, לא, תחתון. עד חמש, כן? אגן, כן. עד עשר, לא.
עד 18, לא, עד 20, לא, 21, רקמת השומן באגן. איזה, אנחנו נעבוד עכשיו או עם תדר או עם מחשבה. עם מה אנחנו עובדים, עם תדרים, לא, המחשבות. איזה מחשבה יושבת לנו על רקמת השומן? עד אף 4, עד 6, לא, 7, לא, 8. טור א', כן, בטור א' יש לנו 21 מחשבות, עד 10, לא, עד 18, לא, עד 20, לא, 21. זה בסדר להגיד, אני בסדר. האם כמו שזה, כן, זה לא בשלילה של זה. כאילו, אם אתם רוצים לומר, זה בסדר להגיד שאני בסדר. לא צריך להתבייש, לא צריך להרגיש רגשי אשמה, לא צריך להתנצל, אני בסדר. אז אנחנו מתופפים ברקמת השומן באגן, למי שצריך את האיור, אז זה פה, על עצמות של האגן, ואני אחזור למשפט שתוכלו לומר אותו ביחד. בסדר? אנחנו מתופפים. זה בסדר להגיד אני בסדר, ברקמת השומן באגן, אני בגופי בחוסן טבעי, ואני אוהבת ומקבלת את כל מי שאני באופן שלם, מלא ועמוק. יפה. האם יש לנו עוד מחשבה על רקמת השומן באגן? לא. אז נמצא עוד דבר, כל הגוף אמצעי, לא, עליון, לא, תחתון. עד 5, כן, האם זה באגן? עד 10, לא. עד 15, לא. עד 20, לא. רקמת השומן באגן, שוב פעם, כפי הנראה זה יהיה תדרים. האם זה תדרים? מצד ימין, לא. עד 30, לא. עד 34, לא. 36, לא. 7, 38. ימין? כן. עד 5, לא. עד 7, לא. עד 8. 9. לוותר מראש. מי מוותר מראש? אנחנו. זה קשור לומר אני בסדר. זה בסדר לומר אני בסדר, ולא חייבים לוותר מראש. אבל זה הרגש שיושב לנו ברקמת השומן באגן. אנחנו שוב מתופפים על העצמות של רקמת השומן. תדר ווילו, לוותר מראש. ברקמת השומן באגן, אני בגופי בחוסן טבעי, ואני אוהבת ומקבלת את כל מי שאני באופן שלם, מלא ועמוק. יופי, זה מתאים לנו, אה? האם יש לנו עוד תדר על רקמת השומן? לא. אז אנחנו נחפש עוד דבר שקשור להיבט הנוכחי, בכל הגוף. עד 8, כן, עד 4, כן, עד 2, כן, 1, לא, אז זה במערכת האור. מערכת האור זה שכבת ההגנה שלנו. הגנה גם מחיידקים, גם כלפי אנשים, גם לפעמים אומרים על בן אדם שיש לו אור של פיל, שהוא לא נפגע משום דבר. זה מבטא את שכבת ההגנה שלנו, החיצונית והראשונה. עד 4, לא, עד 6, לא, עד 7. בלוטות הזיעה, בלוטות הזיעה במערכת האור. מה יושב לנו על זה? תדרים, לא, מחשבות. עד דף 4, כן, עד 2, כן, 1. יפה, טור 1, לא, טור 2. עד 16, לא. עד 24, לא. עד 30 לא, 31 לא, 32. דורש שלמות מעצמו ומאחרים. האם זה כמו שזה כתוב? מי דורש? אנחנו, כמובן. אני רוצה שתשימו לב שהרבה פעמים,
שאני הנחיתי את הקבוצות האלה, ודיברנו על קשיים או על עבודה מול אחרים, המשפט הזה יצא. זה כמו שזה. זה דבר מאוד מאוד עקרוני כשאנחנו עומדים מול אנשים. זה דבר שגורם לנו להרבה קונפליקטים, נגיד ככה. אז אנחנו מתופפים מתחת לבית החזה, מתחת לבית השכי, על קו החזייה. דורש שלמות מעצמי, דורשת שלמות מעצמי ומאחרים, בבלוטות הזיעה במערכת האור, אני בגופי בחוסן טבעי, ואני אוהבת ומקבלת את כל מי שאני באופן שלם, מלא ועמוק. יופי. האם יש לנו עוד משפט פה? לא. האם אנחנו עוברים לאיבר אחר? כל הגוף לא, אמצעי לא, פלא גוף עליון. עד 8, כן? עד 4, עד 2, 1, ראש. עד 6, לא. עד 9, לא. 10, לא. בלוטות הזיעה בראש. זה מעלה לי אסוציאציה של מה שנקרא, אדם עולה לו לראש כשהוא מתרגז, ומזיע מזה. כל אחד עם האסוציאציות שלו. בואו נראה מה יושב לנו כאן. רק שנייה אחת. נכון שגם בית השכי. תדרים לא, מחשבות. עד דף ארבע, כן? עד שתיים, אחד. טור א' לא, טור ב', עד 16, כן, עד 8, עד 4, עד 2 לא, 3 לא, 4. אוהב יציבות. האם זה כמו שזה כתוב? כן. אוהב יציבות. אומר לי הרבה, רק לשתות אם אפשר. ויציבות, בבלוטות הזיעה בראש. אז שוב, הטיפוף הוא באותו מקום. רגע, בוא נשאל, מי אוהב יציבות? בטח אנחנו. איך לא? אוהב יציבות. אז אנחנו מתופפים. אוהבת יציבות, בבלוטות הזיעה בראש, אני בגופי בחוסן טבעי, ואני אוהבת ומקבלת את כל מי שאני באופן שלם, מלא ועמוק. יפה. האם יש לנו עוד מחשבה פה? לא. האם יש לנו עוד איבר? לא. זאת אומרת, אני חוזרת אליכם לראות אתכם קצת, סוף כל סוף פותחים מצלמות, אני רוצה לראות אתכם. עברנו היבט אחד שמשותף לכולנו בנושא של קשיים ביחסים בין אישיים, בכל אחד עם הנושא שהיא בחרה. אני עוברת לנושא, להיבט השני, אלא אם כן מישהי רוצה לומר משהו. אוקיי, אז אני עוברת... אני רוצה... כן, זיווה. אני רק רוצה לומר שאצלי, אני גם חיכיתי לפגישה הזאת כל היום, היה לי קונפליקט היום שקשור עם מישהי צעירה בעבודה, זה קונפליקט מתמשך, ו... ממש כל הדברים האלה של דרישת שלמות, ממש בבסיס של הקונפליקט. אני אפילו לא יודעת לאיזה כיוון זה הולך, כי אני חושבת שזה הולך לכיוון מסוים. מישהי אחרת דיברה עם אותה שותפה לעבודה, והיא פתאום נתנה לה הרגשה שאולי תצא מהתמונה. אני לא יודעת, וזה גם לא מעניין, אני ממש שמה מבטחי על הקדוש ברוך הוא, אבל כל הדברים שעולים פה, ממש, זה בסדר להגיד שאני בסדר. ובעזרת השם, מה צריך לי לצפור לי טוב. העניין הוא שבאמת, כשאני חושבת על זה עכשיו, כשאנחנו אומרים, זה בסדר לומר אני בסדר, זה משהו שמעורר אצלנו בדרך כלל קונפליקט, כי קשה לנו לומר אני בסדר. אז זה קונפליקט אצלנו. לכן זה עלה. הדבר שאני כתבתי, הדפוס שאני כתבתי זה, כשאני מציבה גבולות, אני מרגישה אשמה. זאת הייתה שיחה של הצבת גבולות, יש לי תפקיד,
של ריכוז על הבן אדם הזה, אבל זה מה שאני עובדת עליו, אז לכן... וואו, זה ממש מתאים. איזה יופי. טוב, אז אנחנו נמשיך עכשיו להיבט השני, להיבט הבא של, שמשותף לכולנו. יש לנו עוד היבט, בטח. למעלה לא, למטה, פלג גוף עליון, כן. עד 8 לא, עד 12 לא, 13 לא, 14, גרון. בגרון, אופה, סליחה. בגרון יש לנו 17 חלקים, 17 איברים. עד 9 לא, עד 14 לא, 15, 16, 17. צינוריות הלימפה. צינוריות הלימפה בדרך כלל זה צינוריות שמנקזות, כאילו מבחינה גוף נפש שאנחנו מדברים, זה, הן מנסות לנקז את הרגשות השליליים אצלנו, בלב, בראש. ועכשיו אנחנו מדברים על צינוריות הלימפה בגרון, יכול להיות שזה קשור משהו לדיבור שלנו. בואו נראה, תדרים לא, מחשבות. עד דף 4, כן, עד 2, 1. טור 1 לא, טור ב'. בואו נראה, עד 16 לא, עד 26 לא, עד 30 לא, 31 גם לא, 32, ידידינו, מי שכבר ימים. כמו שזה כתוב, כן. מי דורש שלמות מעצמו? אנחנו לא, זה שמולנו. גם הוא מותר לו. אז אנחנו נתופף על החזה, בסדר? דורש שלמות מעצמו ומאחרים, בצינוריות הלימפה בגרון. אני בגופי בחוסן טבעי, ואני אוהבת ומקבלת את כל מי שאני באופן שלם, מלא ועמוק. יופי. האם יש לנו עוד מחשבה פה? לא. בוא נמצא עוד איבר. למעלה לא, פלג גוף עליון לא, תחתון כן. עד 5, כן. אגן, חזרנו לאגן. עד 10 לא, עד 18 לא, עד 20 לא, רקמת השומן באגן. שוב. מה יש לנו ברקמת השומן? איזה רגש? איזה משפט? תדרים לא, מחשבה. עד דף 4 לא, עד 6 לא, 7 לא, 8. טור 1, כן. עד 10, עד 5. עד 2 לא, 3 לא, 4 לא, 5. ירש גנים טובים. האם זה כמו שזה כתוב? לא. הפעם זה בשלילה. מי לא ירש גנים טובים? אנחנו? אוי ובוי. זה ההתלבטות שלנו, כאילו הקונפליקט שלנו. לא ירשתי גנים טובים. הטיפוף שלנו הוא בעצמות האגן למטה, ואנחנו מתופפים. לא ירשתי גנים טובים ברקמת השומן באגן, אני בגופי בחוסן טבעי, ואני אוהבת ומקבלת את כל מי שאני באופן שלם, מלא ועמוק. כן, אני יודעת בדיוק ממי ירשתי את הביקורתיות שלי. בוא נראה אם יש לנו עוד משפט פה? לא. האם יש לנו עוד איבר בהיבט הזה? כן. למעלה? כן. כל הגוף לא, אז פלג גוף אמצעי. פלג גוף אמצעי. עד 5 לא, עד 8 לא, 9, 10, בידיים. עד 16 לא, עד 24 לא, עד 29 לא, 30, 31, 32. האם בשתי הידיים? כן. רקמת השומן בשתי הידיים. מה יושב לנו פה? תדרים לא, מחשבות.
עד ארבע, כן, עד שתיים, דף אחד. טור אחד לא, טור שתיים. עד 16, לא. עד 24, לא. עד 30, לא. 31, לא. טוב, 32, וואו, היום אנחנו האם זה כמו שזה כתוב? כן, מי דורש שלמות מעצמו? אנחנו? לא, גם הצד השני. אז הטיפוף כאן הוא מתחת לעצמות הבריח. הרגישו את העצמות, תרדו קצת למטה, וכאן הטיפוף. דורש שלמות מעצמו ומאחרים, ברקמת השומן בידיים, אני וגופי וחוסן טבעי, ואני אוהבת ומקבלת את כל מי שאני באופן שלם, מלא ועמוק. יופי. האם יש לנו עוד מחשבה? לא. האם יש לנו עוד איבר? לא. אז אני אחזור אליכם לראות אתכם רגע. מי שרוצה להגיד משהו, רחל? לא, אני אומרת שזה באמת, כשאמרנו דורש כאילו לא גנים טובים, אז פתאום הרגשתי כבדות בידיים, ואחר כך כאילו יצא הידיים, כאילו... וואו. כן, פתאום הרגשתי איזו כבדות בידיים. מעניין. לא, זה תהליך באמת מאוד עמוק, התהליך הזה. יש הרבה היבטים, עבדנו על הרבה היבטים. כן, עבדנו היום, עבדנו בינתיים על שניים, אנחנו עכשיו נשאל, מן הסתם יש לנו עוד היבט, האם יש לנו עוד היבט? כן, יש לנו עוד היבט. ואנחנו נראה מהו. אבל לפני כן יש מישהו שרוצה להגיד משהו? לטובת הציבור שמשתתף כאן? עוד לא. טוב, אני מצפה בסוף לשמוע אתכם. אז אנחנו חוזרים ומדברים על ההיבט השלישי כבר, בנושא של קשיים ביחסים בין אישיים, היבט שמשותף לכולנו, ונראה מה אנחנו נשחרר בו עכשיו. בואו נעשה בין לבין שוב את האיזון, כדי שבאמת נהיה מאוזנים. רחל, תשתיק את עצמך. יופי. אז עכשיו אנחנו בהיבט השלישי. איזה איבר יש לנו בהיבט השלישי? למעלה לא, פלגוף עליון לא, תחתון. עד חמש כן, אגן. יפה. עד 10, לא. עד 15, לא. עד 18, לא. עד 20, לא. וואו, וואו, היום רקמת השומן חוגגת. רקמת השומן באגן. מה יש לנו ברקמת השומן? תדרים, לא. מחשבות. עד 4, כן. עד 2, 1. דף 1. טור א', לא. טור ב'. עד 16 לא, אתם מנחשים לאן זה יגיע? עד 24 לא, עד 30 לא, 31 לא, 32. האם זה כמו שזה כתוב? לא. עכשיו זה לא. בהיבט הזה, זה לא דורש שלמות מעצמו ומאחרים. מי לא דורש שלמות מעצמו ומאחרים? אנחנו לא. הצד שמולנו, לא. המצב, בטח שהמצב לא דורש שלמות מעצמו ומאחרים, כאילו, ברור שבשביל לעשות שלום בין אנשים, אנחנו לא יכולים לדרוש שום דבר מהצד השני, ואף אחד לא יכול לדרוש מאיתנו שלמות, כדי להגיע למצב הרמוני, אי אפשר לדרוש שום דבר. וואי, זה יפה. טוב, אז אנחנו ברקמת השומן באגן, בהיבט השלישי, ואנחנו לא דורשים שלמות, כאילו המצב לא דורש שלמות, אז אנחנו מתופפים. לא דורש שלמות מעצמו ומאחרים, ברקמת השומן באגן, אני וגופי בחוסן טבעי,
ואני אוהבת ומקבלת את כל מי שאני באופן שלם, מלא ועמוק. האם יש לנו עוד מחשבה פה? לא. האם יש לנו עוד איבר? כן. למעלה, כן? כל הגוף. עד 8, לא. עד 10, לא. במערכות נוספות. עד 2, לא. 3, לא. מערכת התחושה הפנימית. הטיפוף, אתם מכירים את הטיפוף, נכון? זה מסביב לטבור. פה. אז מה יש לנו במערכת התחושה הפנימית? תדרים, לא. מחשבות. עד דף 4, כן? עד 2, כן? 1, לא. דף 2. טור א', לא. טור ב'. עד 16, כן. עד 8, כן? עד 4, כן? לא. עד 4, לא. עד 6, לא. 7, לא. 8. לא מחובר לאינטואיציות שלו. האם זה כמו שזה כתוב? כן. מי לא מחובר לאינטואיציות? אנחנו. מתאים לכם? אז אנחנו מתופפים ברקמת השומן, סליחה, מסביב לטבור, ואנחנו אומרים, לא מחוברת לאינטואיציות שלי. במערכת התחושה הפנימית, אני בגופי בחוסן טבעי, ואני אוהבת. ומקבלת את כל מי שאני באופן שלם, מלא ועמוק. מעניין. מעניין שזה יצא אותו דבר כמעט, כאילו התחושה הפנימית והאינטואיציות, זה בעצם... נכון, נכון, נכון. יפה. אני ממש מתחברת לזה. כן. אבל חכו, בואו נגמור את ההיבט הזה, ואז כולם מוזמנים לדבר, בסדר? בסדר. מחוברת לזה סנדה, מאוד מחוברת. כן, יופי. אז אנחנו חוזרים, האם יש לנו עוד איבר? כן. כל הגוף והאמצעי לא, עליון לא, תחתון. עד 5, כן, אגן, כמו שצריך. עד 10, כן. עד 5, כן. עד 3, כן. עד 2, לא. אנרגיית החיים. אני רוצה להראות לכם מה אנחנו אומרים על אנרגיית החיים, זה... תקשיבו. אנרגיית החיים היא תנאי בסיסי לקיומנו, ורמתה מושפעת באופן ישיר מהגישה שלנו לחיים. מחשבות, רגשות ופעולות מתוך שמחה וגישה חיובית, מעלות את רמתה ומאפשרות בריאות, סגסוג, יצירתיות וגמישות מול אתגרי החיים. במצבים קיצוניים של אובדן, טראומה, כישלון, פרידה, מריבות, יש סכנה שאדם עלול ליפול לדיכאון, וזה יבוא לידי ביטוי בחוסר שמחת חיים, בחוסר תפקוד וחוסר אנרגיית חיים. כשאנחנו מקבלים במאסטר טאפינג את אנרגיית החיים, זה מעיד שמלכתחילה אנחנו נמצאים באיזה מינוס גדול של אנרגיה מול הבעיה. מרגישים חסרי כישורים, חסרי ידע, חסרי אונים מול הבעיה. כמו ניסיון להניע מכונית שאין בה דלק. טוב, אז אנחנו הגענו לאנרגיית החיים, עכשיו נראה מה יושב לנו על אנרגיית החיים. תדרים לא, מחשבות. עד דף 4, כן. עד 2, כן. עד 1, כן. טור 1, לא. טור 2, כן. עד 16, עד 8, עד 4. עד 2, 1. אדם שלוקח סיכונים, כמו שזה כתוב, לא. לא אדם שלוקח סיכונים. מי זה לא אדם שלוקח סיכונים? אנחנו? לא. האדם שמולנו, הוא לא לוקח סיכונים. אז אנרגיית החיים, שוב, מתחת לעצמות הבריח. אנחנו מוצאים את העצמות ויורדים קצת למטה. לא אדם שלוקח סיכונים באנרגיית החיים. אני בגופי בחוסן טבעי, ואני אוהבת ומקבלת את כל מי שאני באופן שלם, מלא ועמוק.
זה מעניין, כי זה אדם שמולנו לא לוקח סיכונים, אבל זה פוגע באנרגיית החיים שלנו. מדויק? וואי וואי. בעלי, הוא לא לוקח שום סיכון, כלום. ואני צריכה לקחת הכל על עצמי, על עצמי, על עצמי, הכל. וזה פוגע לך באנרגיית החיים. וואי וואי. טוב, בואו נמשיך, נראה, האם יש לנו עוד מחשבה פה? לא, האם יש לנו עוד איבר? גם לא. האם סיימנו את ההיבט הזה? האם יש לנו עוד היבטים? לא, אני חוזרת אליכם. ואני רוצה ששוב נעשה טיפוף קל, נשפשף את הידיים, ניקח נגימה. נחזור לדף שכתבנו בתחילת הפגישה. תרצה רק רגע. נחזור לדף שרשמנו בתחילת הפגישה, ונתבונן בו רגע, נסתכל על התחושות, על הכאבים, על הפחדים, על הקשיים ביחסים בין אישיים, ואני אשמח מאוד לשמוע שיתופים. כן. אז אני רואה שהרבה מהפחדים שלי ירדו, גם הפחדים, לא רק הבעיות תקשורת. כל הסיטואציה של הקונפליקט יותר נפתחה, ואהבתי את העבודה שגם הזרימה לי מידע על זוויות מבט של השני. הייתי בשלה כבר במקום לראות את זה, אז ממש תודה. יפה, יפה. יפה, תודה. כן, תרצה. מה שאני מרגישה בקונפליקט הזה, שאמרתי שהוא לא לוקח סיכון, בעצם עכשיו אני מסתכלת בהיבט שהוא כן נותן לי ביטחון, שהוא באמת לא יכול, ויש לי כן מי לשתף, עכשיו אני מרגישה שיש לי כן מישהו לשתף את הפחד שיש לי מזה. כן. אני מסתכלת, עכשיו זה ממש בשנייה השתנה. זאת אומרת, עכשיו אני יכולה לשתף כאן את הפחד, כן, קשה קצת לשמוע אותך עם המיקרופון. כן. טוב, יפה, יפה. אני שמחה מאוד שהרגשת את השינוי הזה. אני יכולה להגיד שאני הרגשתי מרגישה הרמוניה מסוימת, שלמות, מין שקט, שקט פנימי, שלווה יותר, משהו רגוע. לעומת מה שהיה בתחילת הפגישה. כן. נתיישב טוב. יש יותר ביטחון. אני חייבת להגיד לך, אני פעם ראשונה איתך, ובכלל בטפים התחברתי, אני כבר שנתיים מקבלת את המיילים, רק בשבועיים האחרונים אני מתחברת, וזה זורם איתך, מואף, מהר, טיק טיק טיק, מתקתקת את זה ב... יש כאלה שאוהבים את הזרימה, יש כאלה שאוהבים יותר את הלאט. לא, לא, אהבתי, טק, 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 עניינית, אהבתי. יופי, תודה, תודה, מוזמנת בשבוע הבא גם כן באותה שעה, בעזרת השם. קשה, זה קשה השעה הזאת, אבל בסדר, מסתדרת. טוב, יופי, עוד מישהי רוצה לשתף? אז עברה לנו שעה בדיוק. אני רוצה להגיד עוד משהו. אין משפט חיובי. למאסטר טאפינג, אז לפני שנתיים וכמה חודשים, איריס הייתה מדברת הרבה על המכשירים גם, אז היה לה עניין עם איזה מחשב, וממש היום כשבאתי הביתה גיליתי שהדלת של מכונת הכביסה לא נפתחת, וניסיתי את כל הפטנטים וזה לא נפתח, ורשמתי את זה גם כן, וזה נפתח, זה הסתדר. הלך לבדוק עכשיו אם זה נבדק? הלוואי שככה ייפתח המזל של הכל, בעזרת השם. זיבה, את רוצה להגיד לי שהלכת עכשיו לבדוק אם הדלת של המכונת כבישה נפתחה? אני לא שומעת, לא שומעים אותך. בין 10, הלכתי לבדוק את כל מה שכתוב, בין 10 ל-2. הנה, ברוך השם, ירד. וואי, וואי, וואי. טוב,
יפה. אני רוצה לומר שזה ממש תהליך מקסים, שכאילו, אני אומר בעיקר שדורש שלמות מעצמו ומאחרים, שזה גם אני וגם האחר, והמצב אומר לנו לא לדרוש את זה. כן, כן, זה מאוד מצא חן בעיניי. שזה באמת מה שצריך להיות. כאילו... כן. בואו נמשיך רגע, שרי, שנייה, אם תחכי, אז אנחנו נתופף את התדר החיובי. אז בואו לסיום אנחנו נמצא את התדר החיובי ששייך לכולנו, ונראה איפה הוא. כל הגוף, פלג אמצעי לא, עליון לא, תחתון, עד חמש כן, באגן, עד עשר, אנרגיית החיים. אנרגיית החיים, איך לא? אז אנחנו רוצים מבית חיובי, עד שבע, עד 14, עד 22, עד 30, 38. עד 34, לא. עד 36, לא. 37, לא. 38. אז בואו אני אגדיל לכם את זה קצת, ואנחנו נוכל לתופף באנרגיית החיים, מתחת לעצמות הבריח, ונאמר, תדר ווילו בחיובי. סביעות רצון, לקיחת אחריות, מנהיגות, אקטיביות, יכולת השפעה, כוח פנימי וביטחון, גם במצבים של חוסר ודאות. אני בגופי בחוסן טבעי, ואני אוהבת ומקבלת את כל מי שאני באופן שלם, מלא ועמוק. יופי, אז בנימה חיובית זאת, זה ממש מתאים. אנחנו נגיד תודה להשם, שמחווה לנו את כל הדרכים, להתראות, כל טוב לכם, ובעזרת השם, שבוע הבא. תודה רבה. להתראות, שלום שלום. כי אל תסגרי עוד את ה... רגע, שלחתי לתרצה, צ'אט, תרצה? תרצה, מה כתבתי שגרת בנווה יעקב? רק רגע, אז מה, אתם רוצות לדבר ביניכם, אבל שנייה אחת. לא, תורידי את ההקלטה.